תושבות ותושבים יקרים, אנו כפסע לפני חג הפסח, חג של חירות, אביב ושמחה. אני רוצה לאחל לכולנו חג פסח שמח, כשר ובטוח. אני כאן היום כדי לשתף אתכם במה שעשינו בשנה האחרונה ולאיזה הישגים משמעותיים הובלנו יחד. במתקפה הרצחנית ב7 באוקטובר ובמלחמת חרבות ברזל איבדנו את מיטב בנינו, שיפצנו ושדרגנו גינות וכיכרות לזכרם של רוני יהודאי, בבני גדעון, יוני גולן, דניאל שפרבר, יואב לוי ועידו זנו. הנצחנו את זכר נרצחי מסיבת הנובה בכיכר ייחודית היחידה במדינה. אנו זוכרים ומנציחים, ובמקביל מתחדשים ובונים. המרחבים הציבוריים בעיר שלנו עוברים שדרוג ניכר, והנראות מחממת את הלב. לא רק התושבים שלנו נהנים משיפורים בסביבה, אלא גם חבריהם הכי טובים. הקמנו גינת כלבים חדשה ברחוב מוליבר, ושדרגנו את גינת הכלבים ברחוב בגין עם הצללה נוספת. ובקרוב תוקם גינת כלבים נוספת סמוך לפארק תל יהוד. בתחום החינוך התחלנו בהקמת אגף חדש בבית הספר היסודי רמז, ובחודש יולי הקרוב נתחיל בבנייתם של 2 אגפים חדשים בבית הספר היובל ובתיכון מקיף יהוד. אנו מתכננים בניית בית ספר חדש לחלוטין, בית ספר במעלה החדש. התחייבתי לקדם את נושא התחדשות העירונית בעירנו, וכך אני עושה. מתחם ויצמן אשכנזי יצא לדרך. בהמשך השנה יצאו לדרך פרויקטים נוספים ברחוב מוליבר וברחובות אחרים. במקביל, אנחנו מקדמים את בנייתן של 2 השכונות החדשות. ממערב שכונת גדות וממזרח שכונת מגשמים. אישרנו את התוכנית הדרמטית של אזור התעסוקה הדרומי, ובו יהיו מתחמי תעסוקה ומסחר שיבטיחו את איתנותה של העיר לדורות רבים. כדי שכל זה יקרה, אנו כבר מפתחים את התשתיות במזרח העיר ובמרכזה. ביוב, מים, ניקוז, כבישים ועוד, כדי להכשיר את בואם של הבניינים החדשים. אני מחויב להמשך שיפור והתחדשות העיר כדי ליצור סביבת מגורים שתענה על צורכיהם ותקוותיהם של כלל התושבים. בשעה זו אני רוצה להקדיש מחשבה גם לחיילי צה"ל וכוחות הביטחון של מדינת ישראל שמגינים עלינו יום יום, שעה שעה. אנו שולחים להם תפילות לשלום ולהצלחה במשימותיהם החשובות. נאחל שחטופינו יחזרו במהרה לביתם. בשנה הקרובה נמשיך לעבוד יחד למען העיר של כולנו. עיר שבה כל אחד מרגיש בבית, עם קהילה חמה, תומכת וחזקה. אני מודה לכולם על האמון והתמיכה. ושוב, חג שמח וכשר לכולנו.